איפה אתה נמצא? איפה הראש שלך נמצא? איפה השאיפות שלך? זה מראה מי אתה, כמה אתה שווה. רק רואים אותך איפה אתה מסתכל, כבר יודעים כמה אתה שווה. לא צריך לשאול אותך כלום, לא שום דבר. יודעים שאתה לא שווה כלום. בן אדם לא מרגיש ולא חש, הוא הולך לגיהנום במעשיו. והוא יודע זאת, הוא גם יכול לבכות אחרי זה. אבל ברגע שהיצר משתלט עליו והתאווה תוקפת אותו, אין לו כוח להתמודד. אתה צריך לתקן את המידות, זה לא מספיק ללמוד, ואפילו בישיבה עם השם הכי הכי מפורסם, זה לא אומר שום דבר, שום דבר. תורה לא אומרת כלום. אם אין יראת שמיים, אין לתורה שום ערך. יראת השם היא אוצרו, ואם לא, היא לא שווה כלום. אם אין לך אוצר שקוראים לו יראת שמיים, כל התורה שלך לא תועיל לך ואתה הולך לגיהנום. מי אמר זאת? הגאון מבילנה למשל, באבן שלמה בהתחלה אומר, שאם אדם בא לעולם ולא תיקן את מידותיו, לא מידה אחת, למה לא חיים? למה לא חיים? חבל שבאת, בעיה טוב שנהפכה של ידך על פניך ולא יצאת לאוויר העולם. איך אדם לא פוחד שכל רגע הוא יכול להסתלק מן העולם? תראו כמה אנשים מתים מהחיסונים. בן רגע, פתאום קורסים. שחקני כדורגל בכל העולם, פתאום קורסים. מה קרה? קיבלו חיסון לפני כמה ימים. אז יכול להיות שכל רגע אתה עלול לצאת. הרי אתה נמצא עכשיו בפרוסדור, ואתה צריך להגיע לטרקלין. מי אמר לך מתי לוקחים אותך? עכשיו זה הזמן שלך. כשיגיע המשיח, כבר לא יהיה בחירה, לא יהיה צררה, לא תוכל לקבל שכר. המצב יהיה כבר אבוד. מה שהיית, זה מה שנשאר. עכשיו זה הזמן לאסוף זכויות. עכשיו זה לעמוד במבחנים.